אני רוצה לדבר על אחד מהנושאים שהם מתווכחים עליהם כל הזמן, על מתן תורה. האם היה מתן תורה? האם היו סיפורי התורה, קריעת ים סוף, יציאת מצרים, כל הסיפורים האלה, או שהם לא היו? ובעצם, מה שאנחנו נעשה עכשיו, זה אנחנו נסביר למה השאלה, ויש כאלה אומרים שהיו, ויש כאלה אומרים שלא היו, ומתחילים להתגושש. עכשיו, אלה שאומרים שהמתן תורה לא היה ושסיפורי מצרים לא היו, מה בעצם מהות הוויכוח? מהות הוויכוח היא שאם מתן תורה היה והסיפורים היו, אז זה אומר שיש אלוהים ושהסיפורים האלה מחייבים את האדם לשמור מצוות בצורה כזו או אחרת, מחייבים. וכפי שכבר איזה, ואם לא היו, אז בעצם אתה לא מחויב, כאילו, זה הרעיון. ובעצם מה שאנחנו עכשיו נסביר, למה כל הוויכוח, אם היה מתן תורה או לא היה מתן תורה, למה הוא בעצם ויכוח סרק וויכוח מיותר. והמהות של העניין היא די פשוטה. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שהדתיים כל הזמן מנסים להוכיח הוכחות שיש אלוהים. הנה, יש הוכחה כזאת, והוכחה כזאת, והוכחה כזאת, ואחת ההוכחות הכי מרכזיות של הדתיים להוכיח שיש אלוהים, זה על ידי הניסים שקורים. זאת אומרת, לפעמים בעולם קורים דברים שהם לא יודעים להסביר אותם, ואז הם אומרים, אם אני לא יודע להסביר את זה, אז כנראה שזה נס, ואם אף אחד לא יודע להסביר את זה, אז כנראה שזה נס, ואם אף אחד לא יודע להסביר את זה, אז כנראה שאלוהים עשה את זה, כי מי יכול לעשות דבר שאף אחד לא יכול להסביר אותו אלוהים? ובעצם גם הרעיון של מתן תורה, מה הרעיון של מתן תורה? הרעיון של מתן תורה שהיה שם הרבה ניסים ונפלאות, וכפי שמשה עצמו בתורה כתב, הוא אמר, אתם ראיתם את כל הניסים והאותות וכו' וכו', ולכן תאמינו בי, כי אתם ראיתם באופן ברור שיש אלוהים. זאת אומרת, זה בעצם הרעיון. הרעיון הוא של התורה, זה שהניסים הם בעצם הוכחה לכך שיש אלוהים. אז קודם כל ברמה הלוגית, שום דבר זה לא הוכחה לשום דבר. זאת אומרת, כל דבר יכול להיות גם ההפך שלו. זה שאתה חושב שניסים יכולים להיות רק מאלוהים, זה לא מוכרח, אולי ניסים קורים מאיזו תופעה אחרת. ומה שאנשים שוכחים, כאילו אני רק אתן פה איזו נקודה קטנה לנושא של הניסים, כי כאילו קורה איזה נס, ואז אומרים, לא יכול להיות שזה קרה באופן אקראי, כנראה שמישהו תכנן שזה יקרה. אבל אם אנחנו נעמיק ונשאל, נגיד לצורך העניין שנאמר שאלוהים עשה את הנס, נגיד אלוהים, מי עשה את התופעה הזאת? אלוהים. עכשיו אנחנו נשאל, ולמה אלוהים רצה לעשות את התופעה הזאת? למה הוא רצה? כי הוא רצה שתכיר אותו, וכו' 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 וכו'. אבל אם אנחנו נעמיק ונחקור, למה בכלל אלוהים רצה את הרצון שלו? זאת אומרת, נניח שיש עכשיו תופעה בלתי מוסברת, בלתי ידועה בעליל, החילוני לצורך העניין יגיד, הדבר הזה הוא אקראי. והדתי יגיד, מה פתאום? זה לא אקראי, זה מאלוהים. אין בעיה, אוקיי. ואז ניקח את הדתי ונשאל אותו, אוקיי, ולמה אלוהים עשה את זה? אז הוא התחיל לתת לנו הסברים, ונשאל אותו, אוקיי, ולמה הוא רצה לעשות את הדבר הזה? ואז הוא ייתן עוד הסברים. אז אנחנו נחקור ונחקור ונחקור ונחקור, ונשאל על כל תשובה, על כל הסבר שהדתי ייתן, למה אלוהים הגדול עשה את הנס, אנחנו נשאל, אבל למה בכל זאת הוא רצה לעשות את הנס? בסופו של דבר אנחנו נגיע לנקודה של אקראיות. זאת אומרת, אותו חילוני שאמר שהאירוע הזה התרחש באופן אקראי, הוא בכלל צדק. למה הוא צדק? כי מצד האמת, הרצון של אלוהים זה רצון אקראי. למה הרצון של אלוהים? זאת אומרת, גם אם נגיד שאלוהים רצה לעשות את זה, הכוח שמניע את אלוהים זה כוח אקראי. כי מצידו של אלוהים הכל אחד, ואין טוב ורע, ואלוהים היכולת שלו היא בלתי מוגבלת. ומאחר שיכולת שלו היא בלתי מוגבלת, ממילא הוא לא צריך לעשות שום דבר בשביל דבר אחר. כי אם אלוהים רוצה משהו, הוא ישר יכול לעשות את מה שהוא רוצה, הוא לא צריך לעשות משהו בשביל משהו. לדוגמה, הדתיים שהם כופרים באלוהים שהוא כל יכול, הם אומרים שלמה אלוהים עושה ניסים? כדי שתכיר אותו, כדי שתדע שהוא קיים. אבל אם אלוהים היה רוצה שאני אדע שהוא קיים, אז הוא גורם לי לדעת שאני קיים גם בלי לעשות ניסים. למה הוא צריך לעשות ניסים? כי הוא אומר, אלוהים הוא כל יכול. אז הוא יכול ישר לגרום לכולם יום אחד לקום הבוקר וכולם יאמינו באלוהים. מה, הוא צריך כאילו לעשות לי ניסיונות? כאילו, מה העניין? הוא כל יכול. למה, מה? בכל מקרה, אלוהים אף פעם לא עושה משהו בשביל משהו אחר. מה שהוא עושה זה בשביל הדבר עצמו.
ולכן בעצם מה שאני טוען זה שאם אנחנו נחקור את הרצון של אלוהים, זאת אומרת, נניח שאת הנס עשה אותו אלוהים, אבל אם אנחנו נחקור אותו, בסופו של דבר אנחנו גם נראה שיש פה תהליך אקראי, כי הרצון של אלוהים נוצר באופן אקראי. עכשיו, למרות שאנשים מפחדים לחשוב על זה, כי זה בעצם אומר שאלוהים אין לו, אין לאלוהים בחירה חופשית, כי מה לעשות, אם זה אקראי, זאת אומרת שהוא לא בחר את זה. אבל מה לעשות, מצד האמת זה באמת ככה. כי הרצון שלו, אם נניח שאלוהים רצה לעשות את זה, אוקיי, ולמה הוא רצה את זה? כי משהו מסוים, ולמה בכלל יש לאלוהים רצון? למה בכלל יש לו רצון? מי יכול לתת לזה תשובה? אין לזה תשובה. מי יכול לתת תשובה למה לאלוהים בכלל יש רצון? איך נוצר הרצון של אלוהים? לא למה אלוהים רוצה לעשות ככה ולא אחרת. איך בכלל נוצר לאלוהים רצון? מה יצר את הרצון של אלוהים? הרי אלוהים מצד טבעו אין לו רצון. למה אין לו רצון? כי הוא ורצונו זה אחד. הוא ורצונו זה בכלל ישות אחת. לא שייך להגיד יש לו רצון, לא שייך להגיד יש לו מחשבה, לא שייך להגיד שהוא עושה בכלל משהו. אבל מי בכלל יצר את השינוי אצל אלוהים? מי גרם לכך שאלוהים בכלל ירצה לעשות משהו? איך זה עצמו נוצר? אז אומרים, כן, אלוהים גרם לעצמו לרצות לעשות. כן. ולמה הוא גרם את זה? הוא רצה לרצות, או שהוא לא רצה לרצות. כי אם הוא לא רצה לרצות, אז הוא לא בחר. ואי אפשר להגיד שהוא רצה לרצות את הרצון שלו. אי אפשר להגיד שהוא רצה את הרצון שלו, כי עוד לא היה לרצון. זאת אומרת שבכל מקרה, בסופו של תהליך, מגיעים לנקודה של אקראיות. גם אם, ולכן אותו דתי חוכמולוג שמנסה לומר לך, תקשיב, אתה לא יודע, זה לא אקראי, זה אלוהים עשה את זה, זה אלוהים עשה את זה, נכון, מה זה אלוהים עשה את זה? אלוהים עשה את זה, זה גם תהליך אקראי, זה לא, זה שאלוהים עשה את זה, זה עדיין נשאר אקראי, ולכן בעצם אין שום משמעות למי עשה את זה, כי בסופו של דבר זה הכל אקראי. ואפשר עוד להעמיק בעניין הזה, ועכשיו ניתן נקודת מבט נוספת על העניין של האם מתן תורה התרחש, לא התרחש, האם הניסים האלה קרו או לא קרו. והעניין הוא שאנשים שמייחסים משמעות להאם מתן תורה קרה או לא קרה וכו', זה בגלל התפיסה המעוותת שלהם את מה זה אלוהים. יש להם תפיסה מעוותת. ולכן הם צריכים כל הזמן לנסות להוכיח שאלוהים קיים. הנה, אתה רואה, היה לנו איזה דס, אז אלוהים קיים. כי הם לא מבינים מה זה אלוהים בכלל. אלוהים זה הישות שלא יכולה לא להיות קיימת, הישות שהיא תמיד קיימת. מה תמיד קיים? מה היה הווה ויהיה? שאף אחד בעולם לא יכול לחשוב שהדבר הזה לא היה קיים. זאת אומרת, כל דבר ודבר, אפשר לחשוב שהוא לא היה קיים, אפשר להגיד, יש אלוהים, אין אלוהים. אפשר, אבל מה הדבר היחיד שאף אחד בעולם לא יכול לחשוב שהדבר הזה לא קיים? המציאות שלנו לצורך העניין, עכשיו, אף אחד לא יכול לחשוב שאין מציאות. אין אפשרות לחשוב שאין מציאות. למה אין אפשרות לחשוב שאין מציאות? כי גם אם אין מציאות, זה גם כן מציאות. זאת אומרת, גם לפני המפץ הגדול הייתה מציאות, גם לפני בריאת העולם הייתה מציאות. נכון שלא הייתה מציאות שלנו. בסדר, לא הייתה מציאות שלנו, אין בעיה, נגיד שלא הייתה מציאות שלנו. לא היה היקום שלנו, אבל מציאות הייתה. זאת אומרת, כשאני אומר את המילה מציאות, אני מתכוון למה שנמצא. ולאו דווקא למה שנתפס בחושים שלנו, למה שנתפס בתוך זמן ומקום, מציאות הכוונה מה שנמצא. עכשיו, אם תגיד שהמציאות הזאת לא קיימת, אם נגיד תנסה להעלים את המציאות, אז עדיין תשאר לנו מציאות אחרת. ככה שהרעיון הוא שהמציאות, כמשהו שמצוי, הוא תמיד קיים, בין אם תגדיר אותו עם זמן, בלי זמן, עם מקום, בלי מקום, עם פיזיקה, בלי פיזיקה, מה שבא לך, אבל המציאות תמיד קיימת, ולכן אלוהים הוא מחויב המציאות, דיינו, הוא הדבר שתמיד מצוי. וזה בעצם אומר שאלוהים הוא בעצם ההוויה של המציאות, הדבר שלא יכול להיות קיים. עכשיו, כאשר האדם חושב שאלוהים זה איזו ישות כלשהי, שהיא לא המציאות, שהיא חלק מהמציאות, כי הדתיים שהם כופרים, הם אומרים, יש אלוהים ויש גם את העולם. זה שתי ישויות נפרדות, כי למורים יש אלוהים, יש עולם, ובסדר. ואז יש ביניהם איזה משחקי פינפון כאלה, מדי פעם הוא מתערב, לפעמים הוא לא מתערב, יש דברים שזה ניסים, יש דברים שזה טבע וכו' וכו'. לפעמים יש לך בחירה חופשית, לפעמים אין לך בחירה חופשית, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, וכו' וכו', וכל מיני שטויות כאלה ואחרות. ולכן יש לך מצוות ועבירות וכו'. אבל בן אדם ש מתבונן בעניין לעומקו וחוקר את פרשיית אלוהים, את העניין של אלוהים, מנסה להבין מה זה אלוהים הזה. בסופו של דבר הוא מבין שכל מה שישנו זה
הוויה של אלוהים, זה ביטוי של אלוהים. וכאשר אדם תופס את אלוהים בצורה נכונה, דהיינו מבין שהמחויב המציאות הוא אלוהים, דהיינו המציאות, ההוויה שלה, לא דווקא המציאות כמה שישנו. מבחינתי המציאות זה גם מה שאיננו, לא משנה. כל מה שנמצא, משהו בסוף נמצא, אתה לא יכול לשאול שום דבר. תעלים את הכל, יהיה לך עדיין משהו. אתה יכול להגיד שלא קוראים לזה משהו, אתה יכול להגיד שאתה לא מבין את זה, שאתה לא יודע מה זה, אבל משהו עדיין ישנו. אתה יכול להגיד שאיננו, בסדר, לא משנה, אבל משהו בטוח קיים, כי אתה לא יכול להעלים אותו. וכאשר אדם מבין את זה, אז במילה כל המשמעות של הניסים מתבטלת. מתבטלת לגמרי. למה מתבטלת לגמרי? כי כל מה שקורה בכל רגע מחדש, זה שעכשיו אני מדבר, זה שאני מוזיז את היד, זה שיש לי ראש, זה שיש פה חמש אצבעות, זה עכשיו נס. למה זה נס? כי יש עכשיו ישות, הוויה כלשהי שמהווה את החמש אצבעות האלה, זה הכל. ואין שום הבדל בין זה שיש פה חמש אצבעות לבין אם פתאום יצא מפה איזה דרקון וישיר איזה אופרה. אין לזה משמעות, זה לא להיכנס. מה זה להיכנס? כאילו אין דבר כזה נס. הכל זה מתהווה מאותו כוח. עכשיו, האתאיסטים שלא, האתאיסטים, דהיינו, אני מכניס בזה את כולם בעסקת חבילה אחת, גם את הדתיים וגם את החילונים, האתאיסטים שלא מבינים שיש משהו שמהווה את הכל כל הזמן, אז הם כל הזמן מתחילים להתווכח, תגיד לי, מה שקרה שם, ביום זה וזה, בשעה זה וזה, מי עשה את זה, אלוהים או לא אלוהים, זה נס או לא נס? מתן תורה היה או לא היה? מי עשה אותו? מי עשה את יציאת מצרים? אבל מי שמבין מה זה אלוהים, הוא מבין שזה לא משנה בכלל אם זה היה או לא היה יציאת מצרים. מה זה שונה יציאת מצרים מזה שאני מדבר? מה זה שונה? מה זה שונה מתן תורה מזה שאני מדבר? הנס הגדול ביותר שהיה אי פעם מבחינה דתית, הוא נס בריאת העולם. כי בריאת העולם זה הנס הכי גדול, זאת אומרת, לעשות מתן תורה זה נס יותר קטן מאשר לברוא את העולם, כי לברוא את העולם זה כאילו להתחיל הכל מסקרץ' עכשיו, להתחיל הכל מאפס. גם ברמה המדעית, מה האירוע המשמעותי ביותר שהתרחש אי פעם? המפץ הגדול, כי הוא בעצם היווה את כל מה שישנו. עכשיו, אם האדם היה מבין שבכל רגע ורגע מתרחש הנס של בריאת העולם, בכל רגע ורגע מתרחש האירוע של המפץ הגדול, אז מה שלך שהוא התלהב, או שיתחיל להתווכח אם היה מתן תורה או לא היה מתן תורה, מה זה מעניין בכלל? אין לזה שום משמעות, אין שום משמעות למתן תורה, כי גם אם עכשיו, גם אם עכשיו אלוהים, עכשיו פה בתוך המקום הזה, אלוהים פתאום יבוא וידבר מהשמיים. בסדר, אוקיי, נכון, אז כל מה שקורה זה מאלוהים, כאילו אין שום הבדל, זה בכלל אחד. בכל רגע ורגע, אם הדתיים היו חווים את מה שקורה כאן כהתגלות של הבורא בכל דבר מחדש, אז במילה לא היה שום משמעות, אז במילה הם היו חווים את בריאת העולם בכל רגע מחדש. אז במילה שאתה חווה את בריאת העולם בכל רגע מחדש, אז במילה אין שום משמעות לשאול מי עשה את מתן תורה. מה זאת אומרת מי עשה את מתן תורה? מי שעשה את מתן תורה זה בדיוק מי שגורם לאנשים לנסוע בשבת. מי עשה את מתן תורה? מי שעכשיו גורם לי לדבר. מה זאת אומרת מי עשה את מתן תורה? יש כוח אחד שמפעיל את הכל כל הזמן, ואם היה מתן תורה אז הוא עשה אותו, ואם לא היה מתן תורה הוא לא עשה אותו, ואם אני מדבר זה הוא עושה אותו, ואם אני מתווכח איתך זה הוא עושה אותו, ואם אתה לא מסכים איתי זה הוא עושה אותו, זה גם, זה הכל כוח אחד בכלל. עכשיו, כאשר האדם מבין את זה בצורה הזאת, ממילא הוא גם מבין שאין לו בחירה חופשית, כי אם הכל זה מתהווה בכל רגע מחדש, אז מה שאפשר להגיד שיש לך בחירה חופשית, הרי יש משהו שמהווה אותך ומהווה את המציאות בכל רגע מחדש, אז מה שאני יכול להגיד שיש לך בחירה חופשית. ואז ממילא, מה שייך שבן אדם עם הטמטום שלו יגיד מה אני צריך לעשות, לעשות מצוות או לא לעשות מצוות, או כל השטויות האלה. עכשיו, זה נכון שגם את הטמטום הזה, גם את זה אלוהים עושה, נכון? אלוהים גם עושה שיהיה אנשים דתיים מטומטמים שיחשבו שהוא רוצה שהם יעשו משהו, נכון? וגם אנשים חילונים שיחשבו שיש להם בחירה חופשית, במקום משוגעים ירוצו וירוצו, נכון, נכון. אבל העניין הוא ש מהצד של הבחירה החופשית, יש פה איזה שאלה, כי אם אין בחירה, למה בכלל אני נותן הרצאה? ובכל מקרה אף אחד לא אמור להבין אותי. בכוח עצמו, אין להבין אין הבחירה, אבל בכל מקרה, בשורה התחתונה, צריך להבין את האמת, שהמציאות מתהווה בכל רגע מחדש, שכאשר האדם מבין את זה, אז בעצם מול עיניו הוא רואה את הפלא הגדול ביותר שפעם מפעם בכל רגע מחדש, כי הוא בכל רגע מחדש חווה את ההתהוות כולה, את בריאת העולם. את המפץ הגדול הוא חווה בכל רגע ורגע מחדש. כל חוקי הפיזיקה נוצרים בכל רגע מחדש, ועל ידי זה
האדם מבין שאין שום משמעות לניסים שקורים, כי, או למתן תורה או לשטויות האלה, כי בכל מקרה כל מה שקורה זה הנס הגדול שקרה אי פעם. כאשר האדם מבין את זה, אז הוא חי חיים טובים.